אז שלום לכולם. מה ההבדל בין הגברים שאת רוצה ולא רוצים אותך, לאלה שנורא רוצים אותך ולא בא לך עליהם, ממש את לא רוצה אותם? מה ההבדל? למה אלה שאת רוצה רוטפים אחרי, שאת רוצה מתרחקים, מתעלמים ממך, ואלה שאת לא רוצה רוטפים אחריך? מה ההבדל? ההבדל הוא את, ועל זה אנחנו נדבר היום. מה את עושה אחרת? על זה אנחנו נדבר היום. למה מאלה את מתעלמת ומאלה לא? אנחנו נדבר על זה היום. עכשיו השאלה הגדולה היא, אוקיי, אז אם ככה, מה שצריך לעשות זה להתנהג לאלה שאני רוצה, כמו שאני מתנהגת לאלה שאני לא רוצה. להתעלם מהם, פשוט להתעלם מהם. תכף נדבר על זה. אבל זה קשה להתעלם. אז היום אנחנו נדבר על מה עוזר, היום בערב אני אעשה וובינר, שהוא חינם למשתתפי הקבוצה שלי, מה לענות לו, והוא יעלה 50 שקלים למי שרוצה. יש פה, מי שרוצה חד פעמי, יש פה לינקים, גם להשתתפות בקבוצה, שהיא נותנת הרבה בנפיט, וגם לינק לוובינר עצמו לתשלום חד פעמי של 50 שקלים, ושם אנחנו נסביר איך אני יכולה להתעלם מגבר שאני מאוד רוצה, או להתרחק, ללכת אחורה, ועדיין להחזיק מעמד. מה הכוחות שיהיו לי לא לחפור ולא להישבר, ואיך להחזיק מעמד, ואז לקבל ממנו את היחס שאני מקבלת מאלה שאני לא רוצה. אז אנחנו, אז אנחנו נדבר ונפרט היום בערב, ויהיה גם שאלות ותשובות. אז אתם מוזמנות להירשם עכשיו בלינק או להירשם בקבוצה, ותיכנסו חינם לדבר הזה, תקבלו גם את הקבוצה המדהימה הזאת. אז אוקיי, אז בואו נעבור לנושא שלנו. הנושא שלנו הוא, שוב, יש את הגברים האלה שאת לא רוצה, לא בא לך עליהם, הם לא נראים לך, הם כל הזמן חזרים אחריי, ממש אין לך חשק, הם דוחים אותך. כשהם כותבים לך הודעה, לוקח לך 3 שעות לענות, בכלל את לא עונה לפעמים. זה יוצר אותם? זה מונע מהם להמשיך לדוח לך? להפך, הם רק נדלקים יותר, הם רק רוצים יותר. איך אמרה, סיפרה לי מטופלת שלי, שנתנה למישהו וואטסאפ ובכלל לא ענתה לו. ואז הוא כותב, והוא כל הזמן כותב לה, כותב לה, ואז יום אחד הוא כותב לה, ביום שני, את לפעמים עונה. במצב הזה היה מוכן להיות. ואת מי שאת רוצה, וואי, וואי, וואי. אז שימו לב, תראו מה קורה עם אלה שאת לא רוצה. זה לא שהם הולכים, הם רק רוצים יותר, רק נראית להם יותר בעלת ערך, ונדירה. זה לא שאת בעלת ערך, אלא את נראית להם אחת שיכולה להיעלם בכל שנייה. הם רק רוצים להוכיח לעצמם. אני רוצה להוכיח לעצמי שאני יכול להשיג אותה את זאת שלא רוצה אותי. עכשיו, גם אתן עושות אותו דבר מול הבחור שאתם רוצות. אז בואו נבין. זה לא עובד השיטה הזאת. מה שעובד זה להתעלם מהבחור שאת רוצה. ותכף נדבר על השאלה, תשאלו אותי, ומה אם גם הוא מתעלם? תכף נדבר על השאלה הזאת. להתעלם. ובטח אם הוא לא מתנהג אליך יפה, הוא לא מספיק רוצה אותך, לא משנה, הוא עושה לך ביוז, הוא נרקיסיסט. אבל גם סתם, הוא פשוט לא מספיק available, לא מספיק רוצה, לא מספיק מחזר. מה אנחנו עושות? מנסות יותר, עושות לו שיחות יחסים לאט, מתאמצות, משקיעות, מדברות, מתחננות, בוכות, כועסות. כל מה שצריך לעשות, להתנהג כמו שאת מתנהגת לאלה שאת לא רוצה. לכי אחורה, תתעלמי ממנו, תעני לו אחרי 5 שעות. אז תגידי לי, מה, אתה מבקש ממני עכשיו לעשות הצגות, לשחק משחקים? אני אחרי 7 משחקים, כמו שכולם כותבות. אהבה רומנטית זה משחק. אהבה רומנטית צריך לשחק משחק. זה משחק החיים, זה משחק כואב, זה משחק קשה. אתה רוצה לקבל אהבה, זה המשחק. את צריכה להיות נדירה. את צריכה להיות אחת שמוכנה לוותר. עכשיו, דרך אגב, זה גם נכון למשחק החיים, לא המשחק הרומטי. כשאתה מוכן לוותר, אז הכל שלך, הכל מגיע אליך. כשאתה נאחז, אתה לא מקבל כלום. אז הגישה לחיים, וזה גישה מיינדפולנס ובודהיסטית, לוותר. אז בוא לא נגיד, אני עושה לו הצגות, בוא נגיד, אני מוכנה לוותר. כשאת מוכנה לוותר על היקר לך מכל, כשאת מוכנה לוותר על האהבה שלו, אז הוא ירדוף אחרייך. אז קריא לזה לוותר, אל תקריא לזה שחק משחקים. זה יותר נוח לך, תקריא לזה לוותר. אני מוכנה לוותר. כשאני לא מקבל את הסטנדרטים שלי, אני מוותרת. ואני מתעלמת ממנו. ושיכתוב לי, שיחפש אותי, אני מתעלמת ממנו. ותראי איך הוא ירוץ אחרייך. ברגע שהוא יבין, עכשיו, נשים אומרות לי, אבל פעם אחת עשיתי את זה וזה לא השפיע. בטח הוא לא קונה את זה. יותר מזה, עשית זה פעם אחת. הוא בא ואמר לך, נבהל, אמר לך, אי, נו, רוצה היום? כן, אני אבטל פילאטיס, אני אבטל הכל, אני בא איתך. אז מה הוכח? שאת צריכה משחקים. שאת לא באמת אמיצה, שאת לא באמת מוכנה לוותר. אבל כשאתה מוכן, היא מוכנה לוותר. והוא חוזר, אז את אומרת לו, סליחה, אני עסוקה היום, דבר איתי ביום שני. והיום יום חמישי, דבר איתי יום שני. זה הדיבור. אני לא מחזירה אותך מיד. רגע אחד, תתאמץ. קשה.
זה קשה מאוד. שוב אני אומר, את זה אנחנו דובר היום במינר בערב. איך עושים את זה? מה עוזר לנו לעשות את זה? מה הכלים שנוכל קודם כל לשכוח מישהו שאנחנו בכלל לא רוצים? בכלל, לוותר. כשאת מוכנה לוותר, כן, ומה התשובה לשאלה? וגם אם הוא אותו דבר, ושנינו נוותר, כן, זה משחק. מי רודף יותר? כן. כשאת רוצה שירדפו אחריך. ותזכרי שכן, אם הוא לגמרי מוכן לוותר כשאת קצת הלכת אחורה, סך הכל אתה הגבר, תחזר. אם הוא לא מוכן לעשות כלום, אז שילך להתראות, אנחנו לא רוצים אותו. וכל הזמן אנשים אומרות לי, אבל יש לו אגו גדול. יש לו אגו גדול, הוא לא יפנה. אז אם יש לו אגו גדול מדי ביחס לאהבה אלייך, אם הוא חולה מדי, עצוב מדי, עסוק בעצמו מדי, אנחנו לא רוצים אותו. אנחנו לא רוצים אותו, אבל גם אני שיש לי אגו גדול, וכשאני עסוק מדי, עצוב מדי, חולה מדי, פצוע מדי, אז אם אני מאוד רוצה, אני שוכח הכל ורץ. אז אם הוא לא מצליח לשכוח הכל ורץ, אנחנו לא רוצים אותו. אז וי, את לא רוצה אותו. אז להתעלם, זה מה שאת עושה, את צריכה ללמוד להתנהג עם הגברים שאת רוצה, כמו עם אלה שאת לא רוצה. זה פשוט מאוד. עכשיו, זה פשוט להגיד, זה לא קל לעשות. הוא מדבר היום בערב על איך, מה יכול לעזור לי לעשות את זה. אבל התשובה היא להתעלם. עכשיו, רגע הראשון אומר, אני אתעלם ממנו, הוא גם ילך. הוא לא ירצה אותי בכלל, הרי הוא לא רוצה אותי כרגע. אז איך, מה יקרה כשאני עוד אתעלם? אבל זה בדיוק הפוך. כי אתה לא רוצה, כשאת לא רוצה הערך של החולה. כשאת מוכנה לוותר, ישר הוא נבהל. כמו שאת נבהלת מאלה שמתעלמים ממך, זה בדיוק אותו פסיכולוגיה. הוא נבהל. ברגע שהוא מבין, אני זוכר שהייתה לי חברה, ואני ממש כבר רציתי, ממש רציתי לעזוב אותה, ממש. הלכתי לישראל, היא הייתה באיטליה, אמרתי לה, תבוא איתי. ואז חזרתי לאודו, נפגשנו באודו, ואני זוכר, באתי, אמרתי, עכשיו אני לוקח אותה חזרה אליי, היא כל כך אוהבת אותי, אין שום בעיה. ואז היא אמרה לי, היום היא עסוקה, אני יוצאת עם מישהו אחר. היא נצי. לא, אני באמת לא מעוניינת לחזור, לא האמנתי לה. לקח לי 3-4 ימים איך להבין. ואז נשברתי, בכיתי שנה. תגידו שאני דביל? כן, נכון, מה זה קשור? אבל תבינו דבר אחד, שגם מי שלא רצה, שפתאום הוא רואה שהוא איבד, הכל משתנה. כשהוא מבין שאת מוכנה לוותר עליו, הכל משתנה. אז מה את צריכה להיות? מוכנה לוותר. שוב, נדבר על זה היום בערב, תרשמו לוובינה. איך, מה יכול לעזור לי? להישאר שם חזקה. כן, אהבה זה מקום שצריך להיות חזקים. בכלל החיים, אתה צריך להיות חזק מול הרצונות שלך. זה הסוד לחיים. אם אתה חזק מול הקרב ומול הרצונות, אז אתה יודע לחיות הגולה שבחיים. אם אתה חלש, אתה טובע ובולע מים. זהו, על זה זה עובד, ועל זה אנחנו נדבר היום. אז אתם מוזמנות להירשם, או להירשם לקבוצה, שהיא קבוצה יוצאת מהכלל, באמת, ששם אנחנו תומכים בכל השאלות והתשובות מול גברים, וגם נשים אחרות שבקבוצה יתמחו בכן, אז אתם מוזמנות או להירשם לקבוצה ותקבלו את זה היום חינם, או להירשם לוובינר הזה ספציפי וניפגש היום בערב. חוץ מזה, תעשו לייק אם אהבתם, תשתפו לנשים שצריכות את זה, ותעשו מנוי ביוטיוב כדי שתקבלו את הסרטון שלי כל יום בבוקר. יש גם את הקורס שלי, הוא אחלה קורס, 285 שקלים, אנחנו נותן לינק, ואתם מוזמנות לעשות לקבוע איתי עבודה אישית. ואנחנו נזיז אתכם חזרה לציר הכוח שלכם, שיהיה לכם מקסים.